נכון. אבל המחשבה שלו מחויבת להשתנות. אני רוצה להתרכז איתו עכשיו. אתה, מה הבנת? מה אנחנו מחפשים? אתה זוכר מה שאלת אותי בהתחלה? אני אתמול פעד. אתה שאלת אותי מה עושים כשמגיעים למצב שבו אתה עדיין רוצה משהו ואתה לא יודע מה, נכון? אז עניתי לך שאלה. הכל שאותי ריקה. את זה עדתי אתמול, לא יודע היום. אתמול לא חוויתי שאלה כאן, היום אני חווה שאלה כאן. תשובה. זה לא משנה אם חווית השאלה. אתה אומר, אתמול לא חווית השאלה. לא הפריע לי שאלה כאן, והיום הפריע לי שאלה כאן. נכון, אבל אתמול הפריע לך משהו אחר. אתה יכול לשאול שאלה אחרת? לא, אתמול לא הפריע לך שום דבר. אתמול חשבת שהיא מלאה? לא, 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 לא. לא, לא, תקשיב. אתה שואל שאלה אחרת. אתה שואל מה גורם לכך שיום אחד אני אחשוב שזה חסר, ויום אחד ברגע הבא אני אחשוב שהוא חסר. זאת שאלה חכמה. אבל אנחנו עכשיו שואלים שזה בעצם לשאול למה יש שינויים בעולם. ואנחנו עכשיו שואלים שאנחנו מנסים להבין משהו אחר. גם כשאתה לא רואה, אתה אומר, אני יודע שהכוס ריקה, יום אחד זה מפריע לי, יום אחד זה לא מפריע לי. אפילו באותו יום פעם אחת זה מפריע לי 30%, פעם 20. נכון, אבל תמיד, אבל גם אם זה לא מפריע לך בכלל, אז משהו אחר מפריע לך באותו רגע. אין מצב ששום דבר לא מפריע לך. ואני חידדתי לך שאפילו כשאתה שמח, זה רק בגלל שמשהו מפריע לך, כי אחרת לא היית יכול לשמוח. למה אתה שמח? כי התמלא לך רצון, נכון? זאת אומרת שאתה כרגע חווה רצון. אם היית שוכח שרצית, היית יכול להיות שמח. כשאתה לא מרגיש חיסרון, אני שמח. כשאתה לא מרגיש חיסרון, כי אתה חווה את מילוי החיסרון. לא, אבל אם היית שוכח... זה רצון ומילאתי אותו. תקשיב, תקשיב. כשאתה לא חווה חיסרון... כשאתה לא חווה חיסרון, אתה לא שמח. כשאתה לא חווה חיסרון בכלל, אתה לא שמח ולא עצוב. כשאתה חווה חיסרון ואתה חווה אותו מתמלא, אז אתה שמח. יש לך להשמע. תתרכז, תתרכז. אם אתה רעב, אם אתה רעב, תתרכז. אם אתה רעב, אם אתה רעב. שנייה, שנייה, אני רוצה לחדד. אם אתה רעב, אני מביא לך אוכל, זה משמח לך. אבל אם אתה שוכח שהיית רעב, זה לא משמח אותך. אז זה עניין אותך על זה. כן. אז אני אומר שלא בגלל זה, אני אומר שאני זוכר, בואו, עכשיו אני זוכר שאתמול הייתי רעב, ועכשיו אני לא רעב, לכן אני שמח, כי לא חסר. אבל עדיין אתה בטוח עכשיו אני מילאתי את הרעב, אלא יזכור לי שכל הייתי רעב, עכשיו אני לא רעב, וזה בשביל סיבה שאני לא רעב עכשיו. תקשיב, אי אפשר, אי אפשר. לא שאני מילאתי את החיסרון. רגע, הבנו, לא משנה, תקשיב. לא, אין חיסרון. בסדר, בסדר, רגע, רגע. יש לך ידיעה של חיסרון. זיכרון, זיכרון של חיסרון. אבל לא אתה יכול להשוות. תקשיב, תקשיב. אבל לא מילוי, זה לא מילוי. הבנו, הבנו, זה לא משנה. בחוויה שלך, אתה חייב לדעת מה זה רעב כדי להיות שמח מזה שהביאו לך אוכל. אחרת לא היית יכול לשמוח ממנו, נכון? אתה זוכר שלפני 30 שנה היית רעב, בסדר? אבל אתה עדיין חייב לחוות בדמיון אפילו מה זה רעב, כי אחרת איך תשמח מזה שיש לך אוכל. זה שלא רואה, לא אכפת לי מה. אם אתה שמח במשהו, זה אומר שאתה חושב שאתה רוצה אותו. אם אתה חושב שאתה רוצה אותו, זה אומר שאתה חושב שהוא חסר. הוא שמח מזה שאלה תחושה עליו. תעצור, תעצור. לא שיש לי אוכל למלות את הרעב. חברים, בבקשה. לא שיש לי אוכל היום למלות את הרעב. היום קמתי הבוקר ואני לא רעב. ואני שמח שיש לי אוכל. אני שמח שאין לי את החיסרון, לא שיש לי אוכל למלא אם אני רוצה. תעצור, לא משנה. אתה שמח שאין לך את החיסרון. אתה שמח שאין לך את החיסרון. זה החיסרון. זה אומר שהיית חסר את זה שיהיה לך מילוי חיסרון. זאת אומרת, אתה שלשום אמרת רע לי מזה שאין לי איך למלא את החיסרון. כאילו, מה הדבר שבסוף אתה שמח ממנו? מה הדבר? זה מה שאמר, לא משנה. אתה לא שמח מאוכל בכלל, אתה שמח מכך שאין לך חיסרון. זאת אומרת שחסר, היה קודם חסר לך את זה שלא לך מילול לחיסרון. זאת אומרת, משהו, היה חסר לך את ההיפוך של מה ששמחת ממנו. ומה שמחת בסוף? ומה שמחת בסוף? בסוף שמחת ממשהו? ממשהו, לא משנה מה, ממשהו? לא ממשהו, מזה שאין לך רצון. לא משנה, משהו, בסוף זה מה? זה החיסרון. זה החיסרון. אתה בסוף תגיד, לא, אני לא שמח מזה שאני שבע, אני שמח מזה שאני לא צריך להגיע למצב שאני רעב. זה החיסרון. אז זאת אומרת שהיה חסר לך היכולת לדעת שלא תהיה רעב. זו המחשבה של הרעב. לא, עכשיו שקמתי לא רעב וחסר לי משהו. תקשיב, תקשיב. בוא נעבור נושא אחר, תסתכל. לא משנה מה זה. בסוף, כשאתה רואה שולחן, ואתה אומר זה שולחן, אתה מסוגל להבין מה זה שולחן, רק בגלל שאתה מבין מה זה לא שולחן. אם לא היית יכול להגיד, זה חסר את הפיל ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה, לא היית להבין מה זה שולחן, נכון? זאת אומרת שכדי להבין משהו, אתה צריך להבין מה הוא חסר.
כדי להבין אני, אתה צריך להבין מה לא אני. אם לא היית מסוגל להגיד מה לא אתה, לא היית מסוגל להגיד מה אתה. נכון? יפה, זאת אומרת שמוכרח שתחווה חיסרון. זה אתה מבין? זה ברור לך? וגם אתה דבר עם אושר. אני הלכתי לשורש של זה. לא, עזוב לו, אני אכנס לזה. אתה הבנת? כשאתה אומר אני, זה אומר שאתה חווה שיש משהו שאתה לא. אם לא היית חווה, אם לא היית חווה שאתה חסר שום דבר, לא היית חווה שאתה קיים. אם לא, זה חיסרון, אם אני זה לא אתה, אם אני חווה שאני זה לא אתה. מה זה נקרא, אני לא אתה, אני חסר אותך. השלם, אני חסר את הלא אני. מה זה חיסרון? מה זה חיסרון? זה רק החלפת מילים, מה זה חיסרון? לא משהו. אם אתה לא ירוק, אז אתה חסר את הצבע הירוק. הבנת? יש הבדלה. רגע, עכשיו, בן אדם, אז הבנת את זה? אתה מבין שכל דבר שאתה אומר חלון, אתה בעצם חווה, זה לא ארון. לא משנה מה. זאת אומרת, אני, אתה חווה מה שאתה לא. כשאתה אומר אני גבוה, אתה בעצם חווה את כל מה שלא אתה מעל ומתחת. כשאתה אומר אני גר פה, אתה בעצם חווה את איפה שאתה לא גר. ואני מתגעגע לי איזה שימוץ, זה מה שאתה אומר. אתה רוצה להיפטר מהמחשבה הזאת שיש משהו שאתה לא. אתה רוצה להגיע למצב שכשתראה שולחן לא תדע מה זה. כי לא תבין מה הוא לא. למה אתה מתגעגע לזה? למה לא... למה אולי זה יותר טוב? למה אתה מתגעגע לזה? רגע, אוקיי. ולמה אתה מתגעגע לזה? כן. ולמה אתה מתגעגע לזה? כי אתה חושב שאתה לא שם. מה מספר? אני אומר לך, מה? אתה אומר שאני חווה... אתה שאלת... חווה נפרדות. אני חווה חיסרון, ואני לא רוצה להרגיש את החיסרון הזה. נכון, אתה לא רוצה להרגיש שום חיסרון. אני רוצה להרגיש מה? שום חיסרון. שום חיסרון, שזה אומר מה? שזה אומר להרגיש שום דבר. שזה אומר להרגיש שום דבר. אבל לא משנה עכשיו. תקשיב, אנחנו לא אכפת לי, תקשיב. לא, אני לא אמרתי לך להאמין, אני לא רוצה להיכנס עכשיו למה זה הדבר הזה, אני רק רוצה להיכנס לדבר שבלעדיו לא יכול להיות לך תחושת חיסרון. אם לא היית מסוגל לומר מה זה לא, לא היית יכול לחוות חיסרון, זה נכון? זה הכי גיוני בעולם, מה זאת אומרת? זה הגיוני לך. בטח שזה הגיוני. הוא לא חכם כמוך, הוא צריך עוד 3 דקות לחשוב. אבל הוא צריך עוד 3 דקות לחשוב על הנושא. עוד 3 דקות, הוא יגיד לך, וואלה, הכי הגיוני בעולם. בסדר? הוא יש לו הצעה מאוחרת. מה אתה מבין? אתה מבין שהגדרת הדבר היא בעצם חוויה של חיסרון? אתה מבין את זה? אתה מבין שזה חיסרון מתמיד? טוב, בוא נתקדם בסיפור. עכשיו, ואז בן אדם אומר, מה אני באמת רוצה? אז אוקיי, מה אני באמת רוצה? לא יודע. אני יודע שאני רוצה להיפטר מהחיסרון. כי אתה אמרת שאתה יודע שאתה רוצה משהו ואתה לא יודע מה. אתה יודע מה אתה רוצה? אתה רוצה לא לרצות. אתה כאילו רוצה להיפטר מהרצון. אתה כאילו אומר, אני רוצה למלא את הרצון באשר הוא. בסדר? עכשיו תגיד, לאיפה זה מוביל אותנו לשלב הבא? שבן אדם, עכשיו, שבן אדם אומר לעצמו, מה האמת? האם באמת זה חסר? תסתכלו, אתה רואה את שולחן? יש שלב, תרכז גם אתה, אתה רואה את השולחן? תסתכל, בונן. מה זה? מה זה? עכשיו יבוא יום, שאתה תבין שאתה מרגיש רע מזה שאתה רואה פה שולחן. אז אתה תגיד לעצמך, האם באמת זה שולחן? ואז אתה תגיד את זה, ומה זה שולחן? שולחן זה לא פיל ולא זה ולא זה ולא זה. אז אני אומר לך, רגע, זה באמת לא פיל. אתה מבין? וכשאתה לא תדע, אז השתחררת. הבנת? ואז תשאל אותי, רגע, ואם אני לא יודע, איך אני אלך לצרף? לא. אני מצליח להבין אותך, הנקודה... סיימת את הסיפור, אני לא אוהב את זה. סליחה. אני כאילו בא להגיד שיש שלב שאתה באמת שואל. אתה אומר, רגע, זה באמת לא מה שאני חושב שהוא לא? הוא באמת יש בזה חיסרון? אוקיי. אני יכול להבין את זה מזווית מסוימת שאני יכול כאילו להמחיש אותה. אם אנחנו מדברים שאתה כמו בחלום, שהחלום נמצא בשום מקום, והכל בתוך הזה, כאילו, יש בתוך החלום מרווח של זמן, נכון? אבל אם אנחנו מסתכלים, בתוך החלום הוא לא קיים, המרווח, זה הנקודה,
אז נכון, כל הדברים מתרשים אותו, אין עבר, אין עתיד, אין הווה, כאילו הכל באותו זמן. כשאתה תתבונן על זה, תקשיב. אבל זה עמדה שכלית. תקשיב, תקשיב, בדיוק מה זה, כשאתה רואה, רואה על השולחן מיץ, ואתה רוצה לשתות, אתה אומר, מה נשתה את זה, את זה או את זה, אתה כאילו רואה את זה, נכון? תבין? אז אתה אומר שאתה בחלום, אתה רואה את זה, אתה כאילו רואה את ה... אתה כאילו רואה שאתה אשכרה בחלום, אתה כאילו משהו קורה? לא, אני לא רואה, זה כאילו אני פה עכשיו, אז אני צריך כאילו רואה. בסדר, אני אומר, אבל בחוויה, שזה יהיה מוחשי. אז הסברתי לך, קודם כל זה מתחיל, למה אני רוצה ללכת לסרט? אחר כך זה הולך, למה אני רוצה להרגיש טוב? עד שזה מגיע, למה אני רוצה משהו? כי אני חושב שזה חסר. האם מחויב? שזה חסר. ולמה אני חווה שזה חסר? כי זה מה שאני מרגיש. נכון? למה בן אדם חווה שזה חסר, תעצור? למה אני חווה שזה חסר? כי הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל זה מה שאני מרגיש. אני מרגיש שזה יש בו חיסרון. אני מרגיש שזה לא אני. אני מרגיש שאני לא מושלם. הנה, להוא יש משהו אחר. ואני, נגיד לדוגמה, שעכשיו נגיד, אתה חסר לך משהו. אתה אומר, מה חסר? מה שיש להוא. מיכה, מה זאת אומרת? חסר לך את מה שיש לו, אבל זה אתה. זאת אומרת, מה זאת אומרת? זה אני, אבל זה לא אני. אבל אני לא מרגיש שזה אני. אתה מאמין למה שאתה מרגיש, אז תישאר בצמצום שלך. אבל אם תגיד, רגע, מי אמר שמה שאני מרגיש זה נכון? אולי למרות שאני מרגיש שזה אני וזה לא אני, אולי זה אני בכל זאת. לאיפה זה יוציא אותך? ללא יודע. ולא יודע, ממילא, אתה עולה אוטומט עובר להיות הכל. כי אם אתה לא יודע, אז זה משחרר אותך מהחוויה שאתה זה לא הוא. כי אם אתה באמת לא עכשיו. ואז ממילא נעלם לך הרצון, ואז אתה חוזר לפה, ואתה שואל, איך אני חוזר לפה? בדיוק באותה צורה שנוצר העולם. ואז אתה חוזר לפה, ואז אתה נותן. בדיוק בצורה שבאת, אבל זה שם. בדיוק בצורה שבאת. אבל להאמין למה שאתה מרגיש. ואיך אני מגיע לזה? לא, אבל תקלטו, זה דבר, אבל תקלטו, רגע. בדיוק באותה צורה שבאת לפה. איך תחזור לפה כמו שהגעת לנו. זה לא דבר קטן, אני מסביר לכם ברצינות, הבן אדם עומד ליד השולחן ולא מבין מה זה שולחן. מה? זה לא כאילו בסיפור... הוא לא סמים יותר. מה? זה כאילו. על האמת. לא, גם כשאתה לוקח סמים, עדיין יש לך תחושות, חוויות, רגשות, כל שם. זה נכנס לי כבר. תקשיב, תקשיב, גם כשאתה לוקח סמים, עדיין יש לך תחושות, רגשות, חוויות. עכשיו תראו. דור לכם. אני לא דור. לא, זה משהו שלא בסרטים. בסדר, בסדר. אתה רוצה להתכחש את הרגשות שלך? אני רוצה... אני אמרתי להתכחש? אתה אומר שמה שאתה מרגיש זה לא נכון לצמצום, בעצם... תלמד. אני לא אמרתי להתכחש. אמרתי, אל תתכחש לרגשות שלך. תבדוק בתוכך, האם אני באמת מרגיש שזה ככה? אתה תגלה את הרגש שלא יודע שזה ככה. אבל יש בזה גם... רגע, תעצור. אני לא אמרתי להתכחש למה שאתה מרגיש. אמרתי, תבדוק מה אתה מרגיש. אבל זה נקודה. ואז את המקום בתוכך שאתה מרגיש את הכלום. זה הפרק בספר, זה הפרק בספר שמסביר למה לא להתכחש לרגשות. זה הפרק שמסביר למה לא להתכחש. כי אם אתה לא תתכחש לרגשות שלך, אתה בסוף לא תרגיש שום רצון מוגדר. לא אמרתי להתכחש. אמרתי, תוק, האם באמת אני מרגיש שזה ככה? למה שאנחנו בעצם מתכחשים ל...